בפרק הבא של אטלנטיקה. החוזה שאני יכול להציע לכם כרגע זה שקפים 50-50, ברקים בכל העלויות של האלבום, פלוס מינוס 100,000 שקל. פתאום שזה מגיע לכסף, אתה רוצה שכולנו נתחלק שווה בשווה? למה אני לא הייתי חלק מהפגישה הזאת? זאת הייתה החלטה שלי. רוצים להחליט החלטות לבד? אז תשקיעו את הכסף לבד. אין בעיה. אין לי מה למהר. נשמע חשה. אמרת משהו צדקי? תוציא לך הכל קצת חתולי. אטלנטיקה, חמישי, 10:15, בהוט 3 HD. הוט, טלוויזיה מקורית באמת.